תופעות לוואי של השימוש בסטרואידים אנבוליים, אז כמובן ניתן לפצל אותם לשלוש קטגוריות נפרדות ושונות. תופעות לוואי כלליות, תופעות לוואי שספציפית יותר לגברים, ותופעות לוואי שספציפית יותר לנשים. לפני שאספר על תופעות הלוואי השונות, ישנו צורך להבין מספר נקודות, כמובן לא כל אדם יחווה את אותן תופעות לוואי, שקשורות לשימוש בסטרואידים אנבוליים, ישנם אנשים שחווים תופעות לוואי מסוימות ואילו אחרים לא, ישנם אנשים שחווים תופעות לוואי עקב שונות גנטית, או בכלל לא חווים תופעות לוואי, עוצמת התופעות לוואי וחומרתן משתנה כמובן בין איש לרעהו, תופעות לוואי עשויות להשפיע על אנשים שונים בצורה שונה. תופעות לוואי של סטרואידים כמובן תלויות גם כמובן בגנטיקה, במשך תקופת השימוש בסייקל, בגיל, בסוג הסטרואיד ובמינון שלו. תופעות לוואי, נציין את הראשונה, החשובה כאן, היא תופעות לב, מחלות לב וכלי דם. אז הסטרואידים אנבוליים בעצם יוצרים שינוי שלילי בפרופיל של הקולסטרול בגוף, אמנם בצורה קצת חלקם פחות וחלקם יותר, אבל השינויים לרוב כרוכים בעלייה בירידה ברמות ה-HDL קולסטרול, הקולסטרול הטוב, ועלייה ב-LDL קולסטרול, ב-Low Density Lipoprotein, שזה הקולסטרול הרע ששוקע בעורקים. כתוצאה מהשינויים האלה, ישנו סיכון מוגבר, להתרשם נקודה חשובה נוספת, שהסטרואידים משפחת ה-17 alpha alkylated נוטים יותר ליצור את התגובה הזאת בעצם, שהם קשורים יותר לעלייה בפרמטרים השליליים של הקולסטרול בדם. הגדלה של שריר הלב. אז שימוש בסטרואידים אנבוליים מגבירים את ההסתברות להגדלה ועיבוי שני קירות של שריר הלב, ולכן, כתוצאה מעלייה בדופן שריר הלב, ישנה נטייה מוגברת לאנגינה פקטוריס בשלבים מאוחרים יותר, עקב צריכת הלב בחמצן והספקת דם גבוהה יותר, הנטייה שלו. ריבוי תאי דם אדומים, או פוליציטמיה מה שנקרא, זאת תופעת לוואי שכיחה עם השימוש בטסטוסטרון או באנלוגים שלו של סטרואידים. פוליציטמיה אינו מצב בעצם של עלייה בספירת תאי הדם האדומים, מעל הטווח הנורמלי. הדבר בעצם נפוץ בקרב ספורטאים, במיוחד בספורטאי סיבולת, שהגוף שלהם דורש סיבולת מגוברת מהאימונים, ואז יש ביקוש דרישה מסוימת מהגוף והתוצאה היא עלייה בייצור תאי הדם אדומים, היות ותאי הדם האדומים אחראים להובלת חמצן בגוף, ההמוגלובין בעצם הוא חלבון שממוקם במרכזה של כדורית הדם האדומה, וכשהוא קושר אליו חמצן הוא מעביר אותו לרקמות שדורשות את החמצן, לכן ההמוגלובין בדומה לריבוי תאי הדם אדומים או כתוצאה מכך, כתוצאה מאימונים אינטנסיביים, ישנה עלייה גם כן בו, ואז הדם הופך להיות בעצם יותר סמיך, מה שמעלה את הסיכון לאירוע לב וכלי דם, או מחלות לב וכלי דם, או CVA אירוע מוחי. הסטרואידים אנבוליים מגבירים את הייצור של תאי הדם האדומים בדרך המרצת הפעילות הכליות, או ייצור אותו הורמון שמופרש מהם, שנקרא אריתרופואטין או EPO. האריתרופואטין פונה אל מוח העצמון שבו הוא מתחיל לייצר תאי דם אדומים, וכתוצאה מכך ישנה הימוגלובין מוגבר או ספירת דם אדומה מוגברת. הבעיה עם העלייה בספירת הדם האדומה היא עלייה בייצור של כדורות דם אדומות או בצמיגות של הדם יותר נכון, בזרימת הדם. כך יכולה להיות להיתקע, היות האדם הופך להיות מאוד יותר סמיך, אז עלולה להיווצר פקקת מה שנקרא, אם זה בדרך למוח אז זה יכול להיווצר אירוע מוחי, CVA, ואם זה בדרך ללב נוצר התקף לב, IL.